לפני חצי שנה בדיוק הלכנו לישון במנידת ישראל אז שהכרנו. לפני חצי שנה בדיוק משפחות החטופים הלכו לישון בפעם האחרונה במציאות במשפחתם שלמה ובטוחה. מחר 7 באפריל, חצי שנה בדיוק מאז הטבח הנורא, חצי שנה בהם מוחזקים החטופים בתנאים תת אנושיים, בלי אוויר, בלי מים, בלי אוכל, בלי אור. הטרגדיה הזו היא לא של משפחות החטופים, היא של כולנו. על הזוועות שהם עוברים אנחנו שומעים עדויות קשות, שרובן לא מתארות את מצבם של מי שבשבי כבר למעלה מחצי שנה. אבל בואו נדבר על התקווה. התקווה שהם בונים עלינו, הישראלים, בידיעה שנעשה הכל כדי להשיבם הביתה.